אתה מדבר עם בן אדם, אתה שואל אותו מי אתה, אני עורך דין, יש לי שלושה ילדים. זאת אומרת, הוא מסתתר מאחורי המציאות, אבל מציאות. מציאות מסוימת. צורת מציאות. מי אתה באמת? מי אתה בעצם, אתה... אבל זאת מציאות שהוא עורך דין והוא יש לו שלושה ילדים. אבל זה בעצם איזה מחסום, שהוא מסתתר מאחורי זה. כי זה לא הוא. כי זה לא מי שהוא, זה כמו שמישהו יודע, מי אתה? אני חולצה שחורה. מה זה מי אתה? זה לא אתה. חולצה, יכול להחליף את זה. לא אתה. אבל זה גם מציאות. נכון, השאלה היא מה אתה מזדהה. השאלה היא מה אתה מזדהה. זה כמו אליסה, עוד פעם בארץ הפלאות, שבגלל שהיא החליפה את הגדלים שלה, פתאום היא נהייתה יותר קטנה, יותר גדולה, אני שאלה את עצמה מי אני, רגע אחד. כאילו, מי אני? האם אני זה הזיכרונות שלי? האם אני זה החוויות שלי? מי זה אני? מה זה הדבר הזה אני? ויש פה שני אני. האני הראשון זאת הישות שמודעת לעצמה. הישות שמודעת לעצמה היא חווה חוויות, היא חווה רגשות וכו' וכו'. אבל האני הראשון זה הכוח שמניע את הכל. זאת אומרת, מה היה לפני המפץ הגדול? זה את. מה היה לפני בריאת העולם? זה את. קחי לדוגמה, זה, כי זה מה שאת באמת, כאילו, מבינה אותי? לא, מה הבנת? רגע, שנייה, ואם את מסתכלת מהפרספקטיבה הזאת, אם כשאת אומרת את המילה אני, את מרגישה שאת הדבר הראשון שמניע את הכל, אז במילה, מי בחר שיזרקו על אליעד אבן? אני. זה לא מי בחר שיזרקו עליי אבן, זה מי בחר שיזרקו על אליעד אבן, זה לא אני. אתה הבנת אותי? אתה אומר ברור מאליו. כן. אני אתן עוד דור. אבל זה נשמע כהתפלספות. איך זה... מה שמנסה לשאול זה לא... איך עובדים את זה? פרקטית, אני הולכת בחיים, השולחן הוא שולחן, השולחן הוא לא אני. הוא כן את. בסדר, אבל אני מאוד פרקטית בחיים שלי, בחיי היום-יום. יש לי גבול. נכון. איפשהו אני נגמרת ומתחילים דברים אחרים. תחשבי לא על שולחן, תחשבי על האוויר. יש לי יחסים עם כל הדברים. תחשבי לא על שולחן, תחשבי על האוויר. האוויר זה אוויר, נכנס לתוך. אבל היא לא חווה את עצמה דרך האוויר, היא חווה את עצמה דרך התודעה שחווה האוויר כנפרד ממנה. אני נושמת אוויר ופולטת אוויר, ואולי מישהו אחר נושם את האוויר, זה עוד לא עושה אותי ואת המישהו הזה לאחד. אני מדברת איתך, אני לא מדברת עכשיו עם עצמי. את נושמת את האוויר, את לא האוויר. אבל האוויר נכנס לכל התאים שלך בגוף. אבל את לא האוויר, את נושמת אותו. אני מבין מה שאת אומרת, אבל את גם צריך להבין אותה. זה נכון, אבל כשתהיה האוויר, אז לא יהיה אכפת לך מה קורה איתך. אבל בינתיים את לא אוויר, בינתיים את בן אדם. אבל גם מה שאת אומרת זה מין רעיון כזה, השאלה אם את חווה את זה. לא, לא, עכשיו, לא, לא. עכשיו הנקודה, את שואלת שאלה מאוד נכונה. את שואלת תכלס איך אני חווה את זה. אמרת, אוקיי, שיש איזו תודעה של מקום, איך אני חווה את זה. בסדר? זאת בעצם השאלה. בתכלס איך עכשיו שמישהו זרק על האבן, איך אני מרגישה שאני בחרתי. בסדר? זאת השאלה. עכשיו אני רוצה לתת עוד דימוי אחד, ואחר כך נלך לאיך עושים. עוד דימוי, ודרכו גם תביני איך עושים. נגיד לדוגמה שעכשיו את נרדמת על הספה, משקרים אותך ואת נרדמת על הספה. אז את חולמת חלום. ובחלום, איך קוראים לך? הראלה? הראלה. הראלה. אוקיי. לא הראלה. לא, יש אריאלה ולכן... אני הראלה ואני הראלה. אתה אילה, מה? הראלה. הראלה. אוקיי. טוב, בקיצור, את עכשיו... נגיד נרדמת על הספה, בסדר? ואז את חולמת חלום, ובחלום עכשיו את חולמת שאת קורא איזה משהו ומישהו זורק עליך אבן בחלום. מי בחר שיזרקו עלייך את האבן בחלום? את עכשיו בחלום, את עכשיו תחשבי שעכשיו את חולמת חלום, עכשיו את חולמת שמישהו זורק עלייך אבן בחלום. אם את רוצה אני אעשה לך את זה יותר קל. תעצמי עכשיו את העיניים, תדמייני שמישהו זורק... תדמייני... בעיניי זה תרגיל ספרותי. נכון שבחלום כאילו אני ייצרתי את החלום. לא, לא נכון. אבל... לא נכון. רגע, מי זה אני? שאת אומרת אני למי את מתכוונת? לא, אני לא... כי הוא מתרחש רק אצלי החלום הזה. לא, לא אכפת לי. לא, אני שואל שלך. את עכשיו את חולמת חלום? בחלום עכשיו יש גם הראלה, נכון? קצת בתוך החלום. ומישהו שם זורק על האבן. זה אותו דבר מאוד במציאות. מה ההבדל? חכי, מי אמר שיש הבדל? אבל חכי, שנייה ש... כי את לא יודעת שאת בחלום. בסדר, אבל חכי, אנחנו לאט לאט, קודם כל בחלום. עכשיו מישהו זורק עליך אבן. מי בחר, ההוא שעכשיו את חולמת חלום, מי, יש לאנשים בתוך החלום הזה, יש בחירה? לא,
יש להם בחירה חופשית? אתה חושב שאתם... אני לא יודע, אני שואל, אני שואל אותם, מה את חושבת? אם אני בתוך החלום, כן. יפה, אבל מצד האמת, מצד האמת, את חושבת שיש להם בחירה? יש לזה מציאות בחלום, ולכולם יש אותה בחירה חופשית. זה שיש לכולם את אותו בחירה חופשית בתוך החלום, אני מבין, אבל בתוך החלום, הרי הישות הזאת לא קיימת, איך יכול להיות לבחירה? הרי היא לא קיימת בכלל הישות הזאת. בסדר, אבל זה בדיוק העניין, כי אתה עובר מימד, ואז אתה אומר אני לא עשיתי לך אנלוגיה, שנייה, אנחנו לא עשינו אנלוגיה. אני רק שאלתי שאלה לגבי חלום. בתוך חלום עכשיו את חולמת חלום. עכשיו בתוך החלום מישהו החליט לזרוק, את מתווכחת עם מישהו בחלום והוא לא מסכים איתך. מי גורם לו לא להסכים איתך? אז תחשבי שנייה, זה לא מעניין. בואי נחשוב. עכשיו שאת חולמת חלום, תזרקי שם של מישהו נגיד. שמישהו שהוא נמצא בתוך החלום שלך, סתם מישהו, אילן, בסדר? עכשיו הוא בתוך החלום שלך לא מסכים איתך. הוא באמת נמצא בחלום שלך, לא, הוא מדבר איתך, לא. אבל הוא מתווכח איתך, והוא רוצה אחרת ממך, זה יכול להיות שהוא יעשה מה. זהו, שאתה מנסה עכשיו ממקום אחר. את לא יודעת מה אני מנסה, אני שואל שאלה על החלום, לא ניסיתי כלום, רק שאלתי שאלה על החלום. לא, אל תקדמי את המאוחר, אני רוצה, אחזבי, אולי זה חלום וזה מציאות, זה לא דומה. בסדר, אני שואל שאלה קודם כל בעיקרון. אני רוצה להביא אותך למקום אחר בכלל. אני רוצה שתגידי לי בתוך החלום, כשמישהו לא מסכים איתך, מי גורם לו לא להסכים איתך? מישהו פה יודע? חוץ ממי שיודע, את יודעת זה לא חוכמה, אתה יודע? מה השאלה? עכשיו את... אה? מי הבין את השאלה? אני בכלל נראה לי שחלום זה לא ניתן לבחירה. בסדר, אני שואל, לא, אין לי בעיה, אני לא שאלתי, אני שאלתי מי בוחר לו, לא, אין לי בעיה, אז מי גורם לו, הבן אדם שחולם. עכשיו רגע, מי זה הבן אדם שחולם? זה שנמצא בתוך החלום, או זה שחולם את החלום? מה זאת אומרת? זה לא יכול להיות שזה בן אדם. אבל זה לא זה שנמצא בתוך החלום. כי זה שנמצא בתוך החלום, הוא אומר, הוא לא מסכים איתי, אם הוא היה אומר שאני גורם לו, הוא לא היה לו בעיה. נכון? זה אף אחד משני מבחר. אף אחד משני אלה שבתוך החלום לא בוחר. אבל מי בוחר? גם לא זה שישן במיטה. אז מי בוחר? המציאות. חלק ממשהו... לא, באופן יחסי באנלוגיה. אני רציתי לענות שר החלומות. אז זה אנלוגיה או לא? לא, מי זה שר החלומות? אין לי בעיה. זה ליזה בארץ הפלאות. שנייה, רגע, שנייה. שר החלום, אבל מי זה, אבל לא, אבל בואי עזבי אותי ממיתוסים, בפרקטיקה. מי פה חולם את החלום? יש מישהו, יש מוח, תודעה שנמצאת על הספה, שהיא חולמת את החלום, והיא התפצלה לשתי ישויות, היא התפצלה להמון ישויות. נכון? אבל כשאתה אומר היא, זה עדיין לא אותו חלק ער שבי עכשיו, אני חושב, כן? זה משהו שאני לא מכיר אותו כל כך. בסדר, שנייה. שנייה, אבל... יש לנו עוד איזה שעה וחצי להכיר אותו. בסדר, אתה יש לך, מבחינתי יש לך טריליון שנה קדימה להכיר אותו. אנחנו לא ממהרים לשום מקום, אתה יש לך טריליונים של שנים, הזמן קיים כל הזמן, יש לך זמן קדימה ואחורה, תכיר אותו, כשתפגוש אותו, תגיד לו שלום. בין תום וג'רי ומשהו אחר? כן, תסתכל. לא, נגיד לדוגמה, נגיד תום וג'רי בזה, נגיד לדוגמה, יש להם בחירה חופשית? אין להם בחירה חופשית, מי בוחר להם מה לעשות? מי שהבימאי של הסרט, הוא זה שבוחר, נגיד מיסטר קו לדוגמה, שמישהו מצייר אותו. עכשיו הוא מתחיל להתווכח עם השני, אבל מישהו מצייר אותך עכשיו, כאילו מישהו עכשיו מצייר אותך צועק על המישהו האחר. מה אני בעצם בא להגיד? אני ציפיתי, כששאלתי אותך, מי בוחר להוא להתווכח איתך בחלום או לזרוק עלי אבן בחלום, אני רציתי שתגידי את המילה אני. האני העליון שלי, האני הגדול שלי, מי שאני באמת. כשאת בתוך חלום, עם כל הכבוד לזה שאת בתוך חלום ועושה שם הביזנס, אבל מי את באמת? זאת שבתוך החלום או זאת שחולמת את החלום שאם יהיה שריפה בבית היא תתעורר ואם יקראו בשם שלה היא תקום והיא זאת שאחראית שהגוף ימשיך לעבוד? מבינה? כל מה שבאתי להגיד, עכשיו יש הרבה אנשים, אחת מההתלבטויות, אחת מהטעויות נגיד, יש אחת מהתיאוריות שאומרת שאנחנו בתוך חלום. יש תפיסה כזו שאנחנו בתוך חלום. אבל אז תמיד נשאלת השאלה מי חולם את החלום? כי אז מה קורה? יש כאלה שחושבים שמי שחולם את החלום זה הם. אז רגע, אז אתם בחלום שלי או אני בחלום שלכם? כאילו מי נמצא בתוך החלום של מי? אוקיי? אבל מצד האמת, אין פה מי נמצא בתוך החלום של מי, כי כולנו נמצאים בתוך החלום של עצמנו. זאת אומרת, יש דבר אחד, לא, אני אדבר ברצינות. לא, אני חושבת...
יש דבר אחד, אני רגע רוצה לתת עוד כיוון לנושא. אני רוצה לתת עוד כיוון לגבי נושא החלום. בחלום, כשמישהו מדבר, נגיד שמישהו מדבר איתך, יש לו תודעה עצמית, יש לו ישות עצמית, אבל בתוך החלום את יכולה לראות שולחן או כיסא, ואת תגיד לי, זה דומם וזה בן אדם. אבל מצד האמת, אין הבדל, אין שום הבדל בין הבן אדם לבין הכיסא, מהצד של החלום. אם נגיד עכשיו נעשה סרט מצויר, יש הבדל בין, בין הדמות המצוירת לבין הדומם? כאילו יש הבדל בין הדומם צומח חיים לדבר בסרט? לא. אין הבדל. עכשיו, למרות שכשאתה בפנים אתה חושב שיש הבדל, כשאתה בתוך החלום אתה רואה מולך רכב. מי זה? הרכב הזה הוא נראה לך שזה לא אתה, אתה רואה רכב, אתה אומר זה לא אני, אתה עוד בורח ממנו. אם הרכב בא מולך בחלום אתה עוד בורח ממנו. אבל מצד האמת, מה זה הרכב הזה? זה אתה בכלל. לא אתה, אתה כאילו שחולם, אתה רואה מולך רכב שבא ואתה בורח, מה אתה בורח? אבל זה אתה. אז אם אני מבינה שהכל זה אני, ולא אני זה אני, אז מה? רגע, שנייה. קודם כל, אם היית מבינה את זה, לא היית שואלת את השאלה. כי אז אין שאלה. אני קצת מבינה את זה. תראי, הנקודה היא פשוטה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד דבר. שני הדברים קיימים בו זמנית, אוקיי? שני הדברים קיימים בו זמנית. אם יבוא רכב, אני אזוז הצידה. בסדר? אבל שניהם קיימים בו זמנית. מה הכוונה? יש לנו ישויות שונות, והדבר הזה לא יודע ללכת לבד, ואני יודע ללכת לבד, והמקום קיים, והזמן קיים, יש הבדל בין אתמול למחר, יש הבדלים. אבל מצד שני, בו זמנית אין הבדלים. כאילו כל הדברים כולם, מי שיקח מיקרוסקופ ויסתכל על הדבר הזה, ויחקור אותו לעומק, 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 בסוף הוא יגיע להבנה שכל הדברים נמצאים באותו מקום. זאת אומרת, וזה כרגע. זה לא שפעם לפני מתישהו שם זה היה באותו מקום. כרגע המציאות, כל הדברים שנראים לנו במקומות אחרים נמצאים באותו מקום. כל, למרות שאני אין לי מושג מה את חושבת, אבל מצד האמת, מצד מי שאני באמת, אני יוצר את המחשבה שלך, אני יוצר את התודעה העצמית שלך, אני יוצר גם את התודעה העצמית של אליעד, אבל מצד האמת גם את יוצר את התודעה העצמית שלי, כאילו, האני העליון הוא יוצר את הכל. עכשיו, מדובר פה על עניין של הבנה, זה עניין של הבנה. ושני הדברים האלה קיימים בו זמנית, כי כאשר אתה חולם חלום... אתה אומר על איך? כן, כשאמרתי עניין של הבנה זה כבר באיך. כי בחלום לדוגמה, קיימות שתי המציאויות בו זמנית. אתה גם קיים בתוך חלום, יש לך דומם צומח חיים מדבר, ויש לך דברים שיש להם בחירה, ויש לך דברים שאין להם בחירה, ויש לך רצון עצמי, וכל שאר הבלגן. אבל אתה יודע, אני רוצה לתת עוד דבר, שאתה חולם חלום, איפה נמצא המקום של החלום? עכשיו אתה חולם חלום, שם זה חולם חלום, אתה עכשיו יש לך איזה מקום, איפה המקום הזה, איפה האירוע הזה התרחש? באיזה כתובת? לרוב אין. מה זה לרוב אין? פעם אחת יש? לא. שאירוע זה כרגע, מה שכרגע את חולמת חלום זה כרגע מתרחש? זה בשום מקום. זה ללא זמן. של מקום או זמן? בוא נתחיל מהמקום. המקום של החלום, נגיד שאתה... אנחנו על בית מסוים, אתם? כן, נקום. לא, בוא נגיד... נגיד שעכשיו את ישנה ואת חולמת שעכשיו את בשוויץ, בסדר? עכשיו את חלמת שאת בשוויץ. האירוע הזה התרחש? כן, חלמת חלום. נגיד שעכשיו יהיה לנו מכשיר שמשדר מחשבות, בסדר? קורא מחשבות. ועכשיו את החלמי חלום, אנחנו נקרין פה אותך בשוויץ, מטיילת. האירוע הזה מתרחש? כן. אנחנו אפילו רואים אותך שם ערב עם אנשים, בסדר? מבקשת הנחה על הסקי. אבל בפועל האירוע הזה מתרחש? לא מתרחש, אבל רגע, הוא מתרחש או לא מתרחש? זאת אומרת, איפה האירוע הזה מתרחש? הוא מתרחש בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. זאת אומרת, יש מחשבה שזה כאילו שום מקום, או אין מקום, שבתוכו מתרחש החלום. הבנו? עכשיו, מה שבעצם באתי להמחיש בזה, שמקום לא באמת תופס מקום. מקום תופס מקום של מחשבה במקסימום. את כל המקום כולו אפשר להכניס למחשבה אחת קטנה. כשאתה חולם חלום, אתה יכול לחשוב על אין סוף מקום, וזה בסך הכל בתוך מחשבה קטנה. עכשיו, כמה מקום תופסת מחשבה? כלום לצורך העניין. נגיד שהיא תופסת מקום, אבל זה לא באמת מקום. כאילו כל החדר הזה, כדי להכניס אותו צריך מחשבה. עכשיו נגיד זמן. מה זה זמן? זמן זה חוויה של משהו מתמשך, קדימה ואחורה. אבל כמה זמן לוקח לחוות זמן אינסופי? רגע. כאילו ברגע אחד של חוויית זמן, אני יכול להכניס ציר זמן אינסופי. מה שאני בעצם בא להגיד, שגם כרגע, בפרספקטיבה מסוימת, המקום והזמן שלנו, הם נמצאים בשום מקום ובאין זמן. כרגע, לא באיזה מדע בדיוני. זה כרגע, זה לא היה פעם, זה כרגע. עכשיו, עכשיו השאלה אני שאלתי, זה איך חווים את זה? והתשובה היא פשוטה. ככל שמבינים טוב יותר שהדברים מחוברים אחד לשני, כך חווים את זה יותר. זה כל הסיפור כולו.
קודם כל, עכשיו, ואמרתי את זה גם בצורה הכללית. מה זה מבינים? מבינים פירושו מבינים, זאת אומרת לא מאמינים, לא חושבים. מה זה מבינים? לא מה זה לא. מבינים פירושו, שואלים האם זה נכון כן או לא. מה זאת אומרת? אני אתן לך דוגמה מה זאת אומרת.